בוקר טוב, שומעים אותי? בוקר טוב, תמיר. אוקיי, אז בואו נתחיל בקריאת שמות. אנחנו רק 9 פה, נשאר את הקישור לכולם עוד פעם. מה? לא, עוד פעם, מה? מה אמרת? אמרתי שאנחנו עדיין לכולם הגיעו, אנשים כנראה פה מתעכבים. זה מהבית, בתוך הבית? טוב, בואו נחכה עוד כמה דקות. תמיר, אתה על השתק. תמיר, לא... אני נמצא, תמיר, לא אבל שומעים אותך. סידון נמצא. אני חושב שהוא לא מנסה לדבר. הכל בסדר. אז אסידו רון פה, אפלמן איתי פה. מי הבא בתור? אוסר בנסון. גולן אני פה. שלומי. אני פה. בנסון פה? כן. גולן שלומי? לא פה. סלאבה ראיתי שהוא פה. בוא נראה מה רשום בצד. תמיר, לגבי העבודות אני אשלח לך היום, פשוט היה לי הרבה על הראש שבוע האחרון. רגע, איזה עבודות? מה ששלחתם, הפעם האחרונה, זה היה
פעם שעברה אמרת לו לשלוח את העבודה, אמרת שבוע הבא. פעם אחרונה שביקשתי שתשלחו לי עבודה, היה לגבי תקינת קבל באלטי ספייס, גם בשאלת תכנון. שאלת תכנון זה נדמה לי היה עם המפעל שנתתי לכם. אוקיי, אז בואו נעבור את זה פה. אורי לא פה, טוויטר אורי פה? לא. יונה עמית? פה, אני כאן. ירדן ילון? פה. לוי? דוד פה. נאור? נאור לא עונה. מור בן יעקב? אני פה. סגי לונדון? פה. איפה אתה סגי? פה. אז סגי נאור, אוקיי. מנסה סי? סמואל שי, אני רואה אותו, בסדר. אני פה. כן. רז? אני פה, תמיר. יופי, רז, בוקר טוב. בוקר אור. פלג אסף? פה. קיריל פה? אנטון פה? מרק, ראיתי. פה, אני פה. דניאל פה? פה. גיא? אני פה. יופי. ונשאר לי שדה אור. כאן. יופי. בוא נראה מי זה הבן אדם. שנייה, רגע. גיא פה, נכון? אוקיי, אז בסדר, כולם פה. אוקיי, מי שאיחר, מי שלא נמצא לא נמצא. אנטון לא פה. וזהו. מה עשינו פעם אחרונה? עשיתי איתכם מגבר שרת או עוד לא עשיתי איתכם? עשינו קצת מגביר שרת, נראה לי. מה עשיתי איתכם? משווה עשיתי איתכם קומפרטור? כן, זה מה שנראה לי עשינו. זה אמור להיות לכם בקובץ שביקשתי לא לשלוח. איכות הקובץ, תגידו לי אם עשיתי איתכם קומפרטור. ככה אני רושם. כן, ניסוי משאבי מתחים. זה מה שעשינו, לא? עשינו זה ב-AWB, נכון? אז עכשיו נעשה משאבי מתחים בתוכנה אחרת, שתראו את ההבדל. אז אני הולך לפה, וביקשתי לכם בזמנו להוריד LT Spice. תשלחו את התוכנה LT Spice. נראית ככה, ואז פייל, ניו סכמטיק. אוקיי, אז בואו נחכה לכם. למה אומרים אצלכם מהמחשב? כי ביקשתי שתורידו את זה כבר מזמן. גם הראיתי לכם איך להוריד את זה. בטוח שיש לי על המחשב את זה בכלל, עדיין. אם לא, אז תוריד עוד פעם, נראה לכם איך להוריד את זה. שפה אין לך. תמיר, מה? קודם איחרתי, סליחה על האיחור, קראת השמות? כן. אז שי מנשה הגיע. אוקיי, אני אוסיף אותך. בינתיים תפתח את ה-LT Spice. זהו, פתוח. אתה יכול אז להראות איך מורידים את זה שוב? כן, אני נראה לכם. אבל למה צריך לעבוד גם עם LT Spice עכשיו? כי זה מה שעשו בצבא אולי, ב-LT Spice. סבבה. ה-AWB לא יעבוד הפעם? כאילו. בצבא לא, אתם לא תעבדו WB.
אני לא יודע בצבא, אני מדבר על העבודה הזאת ספציפית. לא, עכשיו אנחנו נעבוד ב-LT Spice. כן, אבל אז זה אומר שאם יש למישהו EWB, לא, זה לא, לא כולנו משנה. נעבוד ב-LT Spice. אנחנו עכשיו משווים בין שני התוכנות, אנחנו נעשה אותו דבר עם LT Spice, אוקיי? את הניסויים יש באמת אחים? כן, קומפרטור. למדתם כבר סמית טריגר? התחלתם סמית טריגר או שעוד לא? כן, אנחנו יודעים מעגל השמיט שזה מעגל עם משוב חיובי. כן. מה רציתי להשאיר לכם? בואו נראה פה. אוקיי. יש לכם פה את הלינק לאתר, ובנוסף, תסתכלו פה במסך, אתם רואים, אתם מורידים Download for Windows. אתם לוחצים פה, תלחצו על בצאת. יש לכם את הלינק, אתם לוחצים פה Download for Windows, אתם עושים התקנה, ואז אתם אמורים לפתוח את התוכנה, יהיה לכם בצבע חום כזה, ואז לעשות פייל, רגע, שנייה, זה יורד. רגע, אני מחכה לכם. מה עכשיו עושים? כאילו, מה עושים? מחכים שתורידו את ה-LT Spice. אוקיי. אני מזמן עם זה על המחשב. עוד על הפעם הראשונה שכאילו ביקשת, אבל... חופשי. איך תוריד לך את זה? אוקיי. כולם הורידו את ה-LT Spice? יופי. עכשיו, אם המסך לא נראה לכם בצורה לבנה כזאת, אוקיי? עשינו את זה כמה פעמים, הולכים ל-Tools, Color Preference, הולכים פה ל-Background, לרקע, הולכים פה בסוף, אתם רואים? מעבירים את כל המפסקים האלה בצד ימין, אוקיי? אם הם בצד שמאל, זה נהיה שחור. אני אסביר לכם מה זה המפסקים האלה. זה שולט על הצבע האדום, אם האדום עובד, אוקיי? זה שולט על הצבע הירוק, וזה על הבלו, על הכחול. כרגע העוצמה של כולם 0. כדי לקבל צבע לבן, הם צריכים שכולם יהיו בצד ימין. שימו לב שאם אתם מערבבים רד עם בלו, אדום עם כחול, אתם תקבלו. זה לא סגול אפילו, זה איזשהו בורדו. אם אני אערבב גרין עם בלו, אני אקבל כחול כזה, אוקיי? יש לכם פה כל מיני אופציות לערבב צבעים. רד עם גרין זה צהוב. וראינו, אוקיי? צריכים פה הכל לבן בבקראונד, אוקיי? ככה המסך נראה. אפשר להמשיך? אין לנו את הנקודות. רגע, תן לי את הנקודות האלה. הנקודות האלה, איך עושים? זה קריטי או... לא, הולכים ל-View. אתה עושה כאן show grid, אוקיי? עכשיו גם הבנתי. אוקיי, אני רוצה ללמוד עכשיו קומפרטור, כמו שעשינו לפני שבוע.
אז קודם כל אני רוצה לראות את המתקע הספקה. איך אני בונה את המתקע הספקה? אני הולך פה לשער הלוגי, ובוחר וולטאז, מקור מתח. אז איך אני רושם מקור מתח? VOL, וולט, ויש לי, אז אני רושם אחד פה אני אשים, עוד אחד פה, ואז אני לוחץ על הכפתור של ה-escape. הופה. זהו. תעשו כמוני. ואני אחבר את האדמה. אתם רואים איפה האדמה? פה זה האדמה. פה. באמצע ביניהם. ניקח את העיפרון, אני אכבט אותו. רגע, איך הבאת את אלה? זה עם העיפרון. ככה אני מוחק אותו. לא, את המקורות מתח. כאן. ולחצתי וולט. רשמתי וולט, הוא הראה לי את המקור מתח ועשיתי אוקיי. אוקיי. תמיר, הפסים שלי אדומים, זה אומר שמשהו לא מחובר טוב? מה הפסים שלך? אדומים, צבע אדום. תראה לי, בוא נעשה רגע שיתוף מסך. תשאיר את המיקרופון שלך פתוח. זה אושר, נכון? אושר, כן, אתה... אושר. כן, תעשה שיתוף מסך. שנייה. הנה. תלך לקלר, לא, זה בסדר, תלך לקלר פרפרנס, תלך רגע לקלר פרפרנס. בטולס, כן, קלר פרפרנס. וויירס, כי נכון, אתה רואה שבוויירס הרט שלך הוא הכי דומיננטי. זה בסדר, אם אתה רוצה תעשה לו אותו. אוקיי. אז להשאיר את זה ככה? בסדר שזה אדום? כן, כן. טוב. אוקיי. בוא נצאת, בוא נעשה את זה. יצאנו מהשיתוף. אוקיי. כן, לא הפסקתי אותו. עכשיו, אני עכשיו עומד פה על המקור מתח, מכה שמני על העכבר. רגע, אוקיי. מכה שמני על העכבר. ואני רושם שהאספקת מתח תהיה 15 וולט. גם פה. גם פה. תעשו כמוני. עכשיו אני אסביר לכם בדיוק מה זה אומר. תראו, כשרושמים 15 וולט מתכוונים שהמתח בין ההדק החיובי להדק השלילי הוא 15 וולט. אז אם ההדק השלילי מחובר לאדמה, האדמה זה 0 וולט, ואומרים שההפרש מתחים בין הפלוס למינוס הוא 15 וולט, זה אומר שכאן יש לי 15 וולט. מה קורה פה למטה? וגם כאן בין הפלוס למינוס יש לי 15 וולט. הפלוס גדול מהמינוס ב-15 וולט. עכשיו, כשהפלוס מחובר לאדמה, זה אומר שהפלוס הוא 0. אז כאן זה אומר שיש לי מינוס 15 וולט. בסדר? עכשיו, במקום לחבר את זה, את כל הדברים האלה למגבר שרת, מה שאני אעשה, אני אקח כאן לייבל, אתם רואים, זה תווית, ואני אקרא למקור העליון VCC, ואני אציב אותו, אתם רואים את הריבוע? ריבוע על ריבוע. ופה אני אציב ריבוע על ריבוע, ואני ארשום פה VEE. עכשיו, למה אני עושה את כל הדברים האלה? כי עכשיו אני יכול לקחת את ה-VCC ו-VEE, ולשים את זה במתחי הספקה של המגבר שרת, אז זה לא מעמיס לי את המעגל, והתוכנה מבינה ש-VCC זה 15 וולט, ו-VEE זה מינוס 15 וולט. אז תעשו כמוני, אתם לוקחים את זה מפה. מפה, תרשמו VCC, VCC בדרך כלל זה מתח חיובי, או VDD זה גם מתח חיובי. זה פשוט דרך לקרוא להם? כן.
אתה נותן כאילו שם למקור מתח, לצומת, ואחר כך אתה תכניס את השם הזה למתחי הזנה של המטבע סורק. אז חוץ משם אין הבדל בין VCC ל-VEE? אחד זה פלוס 15, השני זה מינוס 15. זה כאילו אתה יכול לקרוא לזה גם V1 או V2, מה שזה לא יהיה. אפשר להמשיך? תגידו לי כשיהיה אפשר להמשיך. נראה לי אפשר להמשיך. אוקיי. עכשיו אני אקח את המגבר שרת. עכשיו אני אקח את המגבר שרת, עוד פעם, אני לא יכול לשר הלוגי, ומגבר שרת באנגלית זה op-amp, או personal amplifier. אני עושה OP, עכשיו אני עושה OP כבר מופיע לי משהו, אני הולך לצד ימין, אתם רואים? לוקח את הכי ימני, אוקיי? ועושה אוקיי. הקמתי אותו פה, וזהו. איך עשית את זה, תמיר? איך הוספת את המגבר שרת? תסתכל פה, לוחץ פה. לא רשם כאן OP. והולך הכי ימינה. בוחר אותו ועושה אוקיי. אוקיי, סבבה. עכשיו, כדי להביא את המתח הספקה, עוד פעם, אני הולך פה לתווית, עושה VCC, אוקיי, ומחבר את הריבוע על ריבוע, אוקיי? אז עכשיו התוכנה מבינה שב-VCC זה בעצם 15 וולט, יש פה 15 וולט, לוקח עוד אחד, עושה VE, ונציב את זה פה. גם פה יש לי מינוס 15 וולט. תמיר? תמיר? אני לא הבנתי איך עושים את המגבר שרת, איך לוקחים אותו. אתה לוחץ פה. אוקיי. ואתה עושה פה OP. ומה אני רושם? OP, פה לא תמונה. OP? ואז זה לוקח הכי ימינה, לוקח את המגבר שרת הכי ימני, ולוחץ פה. הטלוויזיה אצלך דלוקה או משהו דלוק אצלך? צריך רעשי רקע. כן, סליחה. הסתדרתי, תודה. עוד שאלות? אוקיי, תרשמו פה. אני מסך אפור משום מה, לא... מה, אני לא שומע אותך עכשיו, תרים את הקול. יש לי מסך אפור. זה לא מראה לי את הנקודות עצמן. אז קודם כל, אתה הולך למשך מסך אפור, אתה הולך לטולס, color preference, הולך פה לאחורה ל-background, פה background, ומעביר פה את כל הדברים האלה, רואה ימינה. כן. עכשיו לגבי הנקודות, אתה הולך ל-view, מסמן כאן V. איפה? או, view, מסמן V. מופיע לך נקודות כמו במטריצה. אוקיי. אוקיי. טוב, תודה. בואו נמשיך. עכשיו אני רוצה לבנות פה את הקומפרטור שלי. אז להידק השלילי אני אחבר 0. כן, נצטרך פה קו מפה. הנה.
ההדק השלילי זה 0. עכשיו להדק החיובי, אני לא יכול פעם לפה, קומפוננט, ולוקח וולטז, אז אני רושם VOL, וולטז, נחבר פה, בואו נזיז את זה קצת. אני מזיז את הרכיבים, אני בוחר פה יד, ואני יכול להזיז את הרכיבים. יש לי קצת יותר מטווח. עכשיו אני מקם את החוט. תמיר, איך אני מזיז רכיבים? זה לא נותן לי. הראה שלכם עם היד, לוקח את היד, ואתה יכול להזיז לאן שאתה רוצה. הבנתי, טוב, תודה. אוקיי. עכשיו, בואו נביא לכם קצת את המעגל שתראו מה קורה. אוקיי, עכשיו נקבע את המקור מתח, כאן זה לסינוס, אז אני לוחץ פה, שתקלו, על היד, אני לוקח כאן, עומד על המקור מתח, מקש ימני, ואני רושם אדוונס. ובאדוונס אני בוחר סינוס, אוקיי? שוב, איך הגעת לזה? אני עומד פה על המקור מתח, ואז מופיע לי יד. מקש ימני בעכבר, לוחש אדוונס. ואז אני בוחר סינוס, הנה סינוס, ואני נפתח לי פה חלון של הסינוס. אוקיי? עכשיו צריך לקבוע את הפרמטרים של הסינוס. DC offset, זה מתח DC אני רוצה בסינוס, אני לא רוצה כלום. אמפליטודה נעשה של 10 וולט. תדר 100 הרץ. ומספר מחזורים, 10 מחזורים. כמה מחזורים יש? 10. אוקיי. עכשיו לפני שאני אעשה סימולציה, מה שי? שאלה? כן, באדוונס, כאילו איך קוראים לזה? רגע, באמפליטוד, כמה שמת? 10. סבבה. עכשיו לפני שאני אעשה סימולציה, אני רוצה להגדיר שזה V-out, ואני רוצה להגדיר שזה V-in. אז אני לוקח כאן את הלייבל, A, רושם V-out. אחרת לא תדעו, כשתעשו סימולציה, לא תדעו איך קוראים לצומת הזאת, זה V-out, וכאן נרשום V-in. נחכה לכם. אפשר להמשיך? איפה שמת את ה-V-in? V-in מעל המקור מתח. אבל למה חיברת אותו? כי כשתעשה סימולציה אתה צריך לעשות את V-out מול V-in, ואז אם תרשום V-in, אתה לא תזהה איפה הנקודה הזאת. עוד מעט אני אראה לכם שנעשה סימולציה. אוקיי, אבל איך הכנסת את ה-V-in? בלייבל? כן, כאן, לחצתי פה,
שמתי VIN, ואני יכול להציב את זה, אתה רואה פה, על גבי החוט, פה, אז הצבתי את זה פה. ויש לי עוד שאלה, יש דרך לבטל את ה... אם נגיד אני מחזיק משהו, ואז שם את העכבר בצד של המסך, הוא מתחיל לזוז. אתה לוחץ על escape. כן, נכון, אבל אם אני, כאילו אין דרך לבטל את זה שאם אני מחזיק משהו זה זז, אני תמיד צריך ללחוץ escape. לא, פשוט עושה escape. אוקיי, אפשר להמשיך? אז עוד עכשיו אני רוצה לעשות סימולציה. אז קודם כל בואו נתכנן סימולציה, אני הולך פה סימולייט, אתם רואים? עושים edit simulation. נעשה לי החלון הזה. שוב, איך נכנסת לחלון הזה? כאן. סימולייט, edit, סימולייט, ונצטרך להחלון. אוקיי. עכשיו, סימולציה מבוקרת סימולציה של הזמן. יש כל מיני סוגי סימולציות. זמן זה נקרא טרנסגנט, זה זה. זה הכי שמאלי, זה כבר בדיפולט מופיע לכם. בואו נתחיל לפה טיים, כדי לשמור את הסימולציית המידע 0. ומתי להפסיק את הסימולציה? תראו, אני בתדר של 100 הרץ, מבחינתי גם 10 מילי שניות הספיקו. בואו נעשה 40 מילי שניות. אופה, עשה לי 40 מילי, כי הכל זה כאן ביחידה של שניות. זה 40 מילי, הנה 40 מילי שניות. ונאמבר אוף מקסימום טיים מיסטייק. כלומר, כשאתם סימולציה, שואלים אתכם בעצם אם להראות את זה בקפיצות של 1 שנייה, 2 שניות, אז אתם צריכים, מבחינתי בקפיצות של 0.000001. כלומר, ב-100 מיקרו. כל 100 מיקרו הוא מספק לכם נקודה. זה גם, זה לא הרבה, כל 100 מיקרו, בסדר? תרשמו את כל הדברים האלה. לא רושמים, אוקיי. ואז מופיע לכם... כמה פסים היה שם? סיכום. מה אתה אומר? לא, היה ב4 פסים, סבבה. למה חיברת את כל הדבר שעשינו עכשיו? פשוט רשמתי על מה אני עושה סימולציה, נופל לי כל המידע. אוקיי, עכשיו תראו מה אני עושה. אני פשוט לוחץ על הבן אדם שרץ. אוקיי, ואז אני כאילו מתחיל להריץ את הסימולציה, ופה יהיה לי את החלון של הסימולציה. אם החלון שלכם פה שחור, ואתם רוצים שהוא יהיה לבן כמו אצלי, אתם עומדים פה על החלון הזה, ועוד פעם עושים tools, color preference, ויש לכם פה את כל הפרמטרים. אתם רואים, יפתח לכם waveform, כלומר אתם יכולים לבחור אם צבע הגל יהיה ירוק, אוקיי, אם יהיה צהוב, אם יהיה סגול, לדוגמה. אוקיי, עוד מעט אתם תראו איך אתם בוחרים את הצבע של הגל. אני בחרתי אותו כירוק, לא קריטי. עכשיו, כדי לראות על מה אנחנו עושים מעקב, אני לוחץ מכה סימנית, add trace, אוקיי? ואז אתם עכשיו תבינו למה רשמתי את ה-label V-in ו-V-out. אתם רואים כאן? זה מתח של V-in, זה מתח של V-out. אם לא הייתי רושם V-in ו-V-out, הוא היה מתייחס לזה כאל צומת 1 או צומת 2 ולא הייתי יודע מה ההבדל. וזה נתתי כאן את הצמחים. V-in, אז אני לוחץ כאן על V-in ועושה אוקיי, וזה הגל שינוי שלי. הוא מתחיל מ-0, אוקיי? ואני אמרתי שאני רוצה עד 40 מילי סקנד, אז הנה, זה מ-0
עד 40 מיליסקנד, והתדר, בואו נעשה את זה בקפיצות של 2, שלנו קצת יותר ברור, אז אני לוקח את העכבר, אני מאמין אותו על ציר X, מקש ימני, ואני רוצה בין 0 ל-40 מילי שניות בקפיצות של 2 מילי שניות. עכשיו אני רואה בדיוק מה קורה. רגע, איך עשית את זה? לא רואה שוב איך עשית את זה? אני עומד כאן עם העכבר על ציר X, מקש ימני, ואז אתם יכולים לקבוע את ציר X, שהוא יתחיל מ-0 עד 40 מילי שניות, וכל כאילו שנתה תהיה במרחק של 2 מילי שניות. רשמתי פה 2 מילי שניות, זה שאתם רואים פה. זה 0, כאן צריך להיות 40. צריך גם פה כל 2 מילי שניות קפיצה. אתם רואים שזמן המחזור זה 10 מילי שניות. אין לי גלים. אין לך גלים? לא. תעשה שיתוף מסך, בוא נראה מה הבעיה אצלך. טוב. עשיתי פה מקש ימני. אוקיי, בסדר, אוקיי. בסדר, זה לא קריטי כרגע. תעמוד מקש ימני על החלון הלבן, תלחץ מקש ימני בעכבר, 8 רייס, תוסיף כאילו, 8 רייס, תורד 40 ממעלה, כן? תבחר את ואין, לא, ואין. תעשה אוקיי. לא, אתה צריך למחוק אותם, כן? ואין, ותלחץ אוקיי. זה יופי. יופי, יאללה. אחרי שאני אעשה Open New Schematic, זה אמור לפתוח לי את זה כמו שצריך, לא? כן. זהו, זה עדיין יש לי מסך אפור. אני פשוט התעכבתי עם זה. אז אוקיי, תעשה שיתוף מסך, בוא נראה מה הבעיה. הנה. איפה כל המעגל שבנית? לא, זהו, הייתה לי בעיה להוריד את התוכנה, אני מצטער שכזה הרבה זמן אמר את זה. אוקיי, ניו סכמטי, תפס ניו סכמטי. בוא נראה אותו באמת בניו סכמטי. תעשה עוד פעם, פייל ניו סכמטי. תודה, רגע, תחכה. תלחץ כאן על שני האיקסים, על ה... תן לי שליטה רגע על המחשב, תחת את שליטה על המחשב ליד הסר. הרמות קונטרול, הנה, כן. כן. נתתי. אוקיי, אז אני מדבר על הסר. אני רוצה לסדר לך את זה. צריך בזמן להגיב. טוב, אתה רואה את העכבר שלי, אני מנסה לסגור את החלון הזה, הוא לא נסגר. אז קח את השליטה עוד פעם אליך ותסגור את החלון הזה. יופי. פייל ניו סכמטי, פייל. כן. פייל ניו סכמטי, יופי. תלחץ על טולס. טולס. color preference. color preference. כן, יופי. עכשיו ב-Y, אתה רואה רשום Y, שפוטים. תלחץ על המשולש. לא. תלחץ על המשולש. תלך למטה לבקראונד, רקע. משולש. אוקיי, רגע. במקום ווילס? כן. תלחץ על המשולש, תבחר הכי תחתון, רקע. הכי תחתון, בקראונד, יופי, כן. עכשיו תעזב את כולם, את כל השלושה מתגים האלה לצד ימין. צד ימין, ככה? כן. יופי, תלחץ אוקיי. אוקיי. תלחץ אישור, יופי. עכשיו תלך ל-View. View. show grid? כן. הנה, מעולה. אוקיי, עכשיו לבנות את המעגל, ראית איך אנחנו עושים? כן. כן. כך. יש לי את המערכות עדיין אצלך, נראה לי. תלך לשער הלוגי הזה. שער לוגי. כן, תלחץ עליו. זה פה, כן, אני פשוט לא רואה את זה, זה של הזום מפריע לי. אז תוריד את הזום למטה. אוקיי, ותרשום... זה components. איך אמרת? הופה? לא, כן, רגע, תוריד את ה-A, מספיק פה. יופי, ותיקח את הכי ימני. זה?
כן, תעשה אוקיי. רצית 2, לא? מספיק אחד. איך אתה מעלים את השני, אתה לוקח את המספריים, תעשה אסקייפ, תלחץ על המקלדת אסקייפ. אוקיי. אסקייפ. יופי, עכשיו אתה מספריים, תמחק אחד, יופי. תעשה אסקייפ. כן. עכשיו תלחץ עוד פעם על השער הלוגי, תרשום גול. שער לוגי, components. לא? כן, תרשום גול. V-O-L. B-O-L. לא V, V, גול, כמו גולטר. יופי, תעשה אוקיי. תמקם 2 כאלה מצד שמאל. תלחץ אוקיי. כן, אחד פה. עוד אחד למטה, זהו, אסקייפ, תלחץ אסקייפ. אוקיי, אז אחר כך. אז זה בעצם רוב הרכיבים של המעגל. בוא תראה. ונתראה גם אדמה ועוד מקורות הזנה, לא? אדמה זה ליד העיקרון. אתה רואה את האדמה ליד העיקרון? אתה רואה את העיקרון? לא, זה undo, זה drag, move, בונט, יודה, לא. גיא, תוציא אותי. מהסר סקרין. כן, נשמע. זה לא נותן לי להיכנס. לא יודעת סכימת. אז זה סקייפ על הכל. אני עוד פעם שולח על המסך שלך, תוציא אותי משליטה על המסך שלך. זהו, שזה לא, אני כאילו לא מצליח לגשת לקונטרול פאנל של הזום. זה מה שהכי מוזר פה. תעשה רסט למחשב שלך. אתה לא מצליח לתת רסט למחשב שלך ותחזור ושהוא יעלה, תחזור לזום. בסדר. שימו לב. קיבלנו את הסינוס, זה המתח הכניסה שלנו. עכשיו אני רוצה לראות את המתח מוצא. אז עוד פעם, אני עומד פה על המקש סימני, את רייס, ואני לוחץ על V-out. שרמתי את V-out, זה ה-V-out שלי, לוחץ כאן על V-out מקש סימני, בכל צבע אחר. איך בחרת איזה צבע אחר? סבבה. וזה תמונה לשמור, כלומר, קודם כל אנחנו רואים שהנקודת, קודם כל אני כאן סלורקס, זאת אומרת סלורקס, ב-AWD לוקח לו זמן לעלות מלמעלה למטה. כאן אתה ביד. לא עובד לי לשנות את הצבע, אתה יכול לראות שוב? כאן. סבבה. עכשיו בדיוק חותך באפס, עכשיו לכם שומר את זה בקובץ וורד, אתם שומרים את זה על אותו מסמך שעשיתם לפני שבוע. יש לי שאלה קצת מצחיקה. מה? במקרה ועשיתי זום על הטבלה. ועכשיו, איך אני מחזיר את זה? מה אתה אומר זום על הטבלה? כאילו גררתי את זה, אז זה מראה לי חלק מאוד ספציפי בגריד, אז אני לא רואה כלום פתאום. אתה לוחץ פה, תסתכל פה. אני הבנתי. פה, אוקיי? רגע, עכשיו אני צריך להיות פה. פה. או פה. כדי להגדיל. סבבה, תודה. לא אין כלום. ותמיד אתה יכול, תסתכל, תמיד אתה יכול לעמוד פה עם העכבר. הרסתי את זה עכשיו, בואו נעשה את זה אותה. טולס, סליחה, שיפט רן. את רייס, תעשה בי. את רייס, ביאו. נשנה כאן את הצבע. פה, במידה אני אעשה הסכמים מסוים.
רק אני שומר את התמונה הזאת. אני חושב שהכי קל זה פשוט ללחוץ על הכפתור print screen. לכן יש כל מיני תוכנות אחרות. אני לוחץ על הכפתור print screen במקלדת, ואז אני פותח את הכפתור, את התוכנה צייר או paint. אני יודע שלכם יש תוכנות אחרות שפתאום מתקדמות. ואני לוחץ את back. ואז קודם כל אני שומר את המעגל. select. שומר פה את המעגל. עכשיו ממשיכים לעקוב לפני שבוע. בנינו את המעגל הבא. עשית כאילו print screen? כן. יש לכם כפתור כזה. בנינו את המעגל הבא. אני לוחץ מקש ימני. crop text behind text. הנה. כן. ופה התלמיד מסביר איך המעגל עובד, כלומר משווה בין הסיונות לבין מתח אפס. כאשר הסינוס גדול, כאשר הסינוס קטן מאפס, ככה אתם מסבירים לפרטים, ואז אתם מביאים את התמונה. תמיר, חזרתי, אחרי שעשיתי ריסטארט למחשב. אוקיי. אז תראה מה אנחנו עושים, אני אעלה את ההקלטה הזאת ליוטיוב. כן, בסדר גמור. תשלח לי אימייל אחר כך. אימייל של הדוח הזה ספציפית, או בכללי שזה עבד לי? אתה תשלח לי את הדוח ניסוי הזה, אני רק אומר, תשלח לי אימייל, להזכיר לי, לשלוח לכם את הלינק, להקלטה של היוטיוב של הניסוי הזה. סבבה. נשאר את זה כשהשיעור יסתיים. לא, תשלח לי היום בערב, שלוקח לי זמן לוקח זמן לתוכנה עד שלוקחת את הדבר הזה והיא הופכת אותו לסרטון וידאו. הבנתי אותך, אז נגיד ב8 בערב ישלח לך את הלינק? כן. כאילו, את ההודעה? כן. בסדר גמור. איך אני מעתיק שוב את כאילו מעגלים ואת כל... איך אני מעתיק הכל? אני לוחץ על הכפתור print screen, אז זה מעתיק לי את כל המסך. ואז אני הולך לתוכנה כאן. איפה הפרינט סקרין? ליד F12. יש לך במקלדת F12, F1, F2, עד F12? כן, ראיתי. כן? תלחץ עליו, זה אמור להדליק את כל המסך, לך לתוכנה, תלחץ כאן, טסט. כן? ואז... אני מוציא אדמה, שנראה שאני כן צריך. תלחץ סלקט. למה אתה לוקח מפה, שתקל? זה אדמה. רגע, סליחה, אתה יכול להראות... הנה, סבבה, תודה רבה. אוקיי. עכשיו, זה חלק אחד. חלק שני, אם אתם זוכרים... אתה יכול להראות... תן לנו שנייה לסיים עם הוורד. אתה יכול להראות שוב את הוורד? לא חושב שכולנו סיימנו את הוורד. את הקטע של הוורד. למה צריך לעשות וורד עכשיו? להדליק את המעגל ואת הסימולציה. כן, אבל צריך לשלוח לך את זה או משהו? כמוך, אני אגיד לכם מתי. רגע, להעתיק את זה אחד לאחד מה שכתבת שם? התלמיד מסביר? אתה צריך להסביר, לא, רק התחלתי את ההסבר. התלמיד מסביר איך המעגל עובד, כלומר הוא משווה בין הסינוס לבין מתח אפס. זאת אומרת, כאשר הסינוס גדול ממתח אפס, כאשר הסינוס קטן ממתח אפס, על מתח המוצא הוא ככה, מתח המוצא הוא אחרת. מתח המוצא אמור להיות מקטע אספקה.
מה נותן לכם עוד דקה? תמיר, אתה יכול לעלות שנייה למעלה? פשוט היה לי בעיה עם הוורד, רק עכשיו הוא נפתח לי. תמיר? הנה העליתי את הוורד למעלה. איך אני קורא לזה VEE ו-VCC במקרות האלה? שלפני המגבר שרת. כאן, עם ה-A. לוקח אותו, רושם VCC. לוחץ OK. ואז שם מחבר ריבוע לריבוע. איך פה ריבוע? ריבוע לריבוע. בסדר גמור. כך פה ו-EE. תמיר, אבל אני לא בטוח איך פותרים את זה. מה, איך מסבירים את המעגל? כן. לא, זה בעיה שלך. אז תחזור על החומר שהמורה שלך לימד אותך. מספיק רמזים יש לך פה. זה מעגל כזה פשוט. אז שמתם עם הוורד? אני רוצה לעשות שינוי קטן במעגל. במקום להשוות ל-0, אני רוצה להשוות ל-5 וולט. שימו לב רגע פה. למה קיבלתם שזה? אתם רואים פה, סתכלו, מתי הוא למעלה, כמה זמן הוא נמצא למעלה, הוא נמצא לדוגמה מ-20 עד 25 מילי שניות למעלה, ומ-15 עד 20 מילי שניות למטה, כלומר הוא 5 מילי שניות למעלה ו5 מילי שניות למטה. אז כאשר פרק הזמן שהוא נמצא למעלה שווה לפרק הזמן שהוא נמצא למטה, זה נקרא 50% duty cycle. כלומר 50% מזמן המחזור הוא למעלה. כמה זה זמן מחזור? 10 מילי שניות. אתם רואים, בין 0 ל-10 מילי שניות יש לי מחזור אחד של V-in ומחזור אחד של V-out. עכשיו, למה הוא 5 מילי שניות הוא למעלה ו5 מילי שניות הוא למטה? כי במשך 5 מילי שניות השינוש גדול מ-0, ובמשך 5 מילי שניות השינוש קטן מ-0. עכשיו, מה שאני אשחק עכשיו, זה בעצם אני אקח פה, במקום אדמה אני אכניס מקור מתח. כלומר, אני לוחץ פה וולט, ואני אתן כאן 5 וולט. אני רוצה לתת כאן 5 וולט. ועכשיו עשינו ששווה בין, זה לא זז, בוא נראה. בוא נשחק קצת עם המעגל. את ה-V-in וה-V-out עשית באותה צורה שעשית את ה-VCC וה-VEE, נכון? כן. סבבה. צריך להכניס את זה לדוח ניסוי? כן. למה הראיתי את הוורד? זה הדוח ניסוי, לא? לא, אתה עכשיו עושה מה שאתה עושה עם ה5 וולט. כן. אוקיי, סבבה. מה שעכשיו עכשיו, עשינו שישווה עם ה5 וולט, בואו נקטין את זה עוד פעם. עכשיו שימו לב, עכשיו זה 50%, 50%. עכשיו כשאני אריץ את זה, הופה, צמצם. קודם כל בואו נעשה... רגע, תמיר, תן לנו שנייה. אתה רץ נורא מהר. טוב, בואו נחכה. יכול לראות שוב רק
את המקור מתח? כן, אני לוקח מפה מקור מתח, רושם וולט, פה אני פותח, רושם וולט, ואז אני מסמן פה מקש ימני, רושם 5 וולט, ועם כף יד אני גורר את זה למעגל. ומיקמתי את זה פה. טוב, איפה מיקמתי? בוא נגדיר את זה. כאילו מחליף עם ה-0? כן. וגם מחבר את זה הבנתי. תמיד מחבר מקור מתח לאדמה. סבבה. איך אני מעתיק את זה? אני ראיתי שיש קופי ביטמאפ, אבל זה לא נותן לי לסמן. לא, תלחץ על הכפתור פרינט סקרין, ותדביק את זה לתוכנה שנקראת פיינט או איזושהי תוכנה אחרת שאתם עובדים איתה. אני הדבקתי את זה לפיינט. זה אוקיי. אפשר להדביק את זה פשוט בוורד ולעשות לחתוך. אין בעיה, מה שאתם רגילים. אוקיי, אפשר להמשיך? אז אני רוצה לכם את החלון פה. אז עכשיו הוא משווה לי את הסינוס, בין סינוס לבין 5 וולט. תראו מה קרה. מה רציתי פה לעמוד על ציר Y, ולעשות שהקפיצות יהיו ב1 וולט. למה עשיתי ב1 וולט? כדי שתראו, ופה ופה, גם 1 מילי וולט, 1 מילי שנייה. אוקיי, נותן לי 2 מילי שניות. קודם כל אתם רואים איפה הוא פה חוצה? איפה הסגול חוטף את הירוק? ב5 וולט. כן. למה? כי הוא משווה את הסינוס עם 5 וולט. אוקיי? אז בעצם כאן, עכשיו אתם רואים שמבחינת פרק הזמן הוא נמצא בערך פי 2, אפילו קצת יותר, הוא נמצא פה בחלק התחתון, בזמן מאשר שהוא נמצא, בואו רגע נלך אחורה. בואו נרץ את זה עוד פעם אז. הוא נמצא פי 2 יותר זמן, או אפילו יותר מפי 2, למטה, מאשר משהו נמצא למעלה. כי שינינו את הנקודת השוואה. זה לא בין סינוס ל-0, זה בין סינוס ל-5 וולט. כל הסינוס שלנו זז עד 10 וולט. משום מה לא נותן לי, אוקיי, עכשיו אתם רואים. נותן לנו תפיסות של 2 משום מה. בואו נראה מה יקרה אם אני אגדיל את זה, עכשיו זה בסדר. בואו נעשה 1 מילי שנייה. אז זו התמונה שלנו עכשיו. יותר זמן נמצא למטה מאשר למעלה. עכשיו גם את זה אתם פשוט משנים, גם את זה אתם מעתיקים למסך וורד. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. זה היה כאילו חלק ראשון. עכשיו אתם אומרים, שינינו את המעגל, ובמקום להכניס אדמה לכניסה ההופכת, הכנסנו מקור מתח של 5 וולט. כן? ואז עוד פעם, אתם מסבירים לי איך המעגל עובד. כן? כי אני הסברתי עכשיו איזה שינוי עשיתי במעגל. אוקיי? משווה בין סינוס לבין מתח של 5 וולט. ומה קורה כשהסינוס גדל, אז מה קורה למתח המוצא, מה קורה למתח המוצא כאשר הסינוס קטן מ-5 וולט. כן? אוקיי, איך אני נכנס לגרף הזה של המשווה? מכאן, אתה רק בסימולציה. פה. אוקיי.
אחרי שאתה הגדרת מה זה הסימולציה. סטופ טיים זה 0 והסוף זה 40? כן. רשום לך פה, והמקסימום סטופ טיים זה 0.0001. ומה זה time to start saving data? מ-0. הנה, נסתכל, simulate, transit, כאן 40 מילי שניות, כאן 0, וכאן... אוקיי. אוקיי, ועוד דבר אחד אחרון, אני רוצה עכשיו להפוך בין כיווני הרגליים. אז קודם כל, אני אחתוך פה את הכיווני הרגליים, ועכשיו אני אקח את החוט, את הרגל המהפכת אני אחבר לווין, אוקיי? ואת הלא מהפכת אני אחבר לאדמה. מה אתם חושבים שנקבל? כאשר החיובי מחובר לאדמה? כן, החיובי מחובר לאדמה. נקבל שזה בדיוק הפוך. והדיוטי סייקל מה יהיה? שזה גדול מ-0, אז ה-V-out יהיה קטן מ-0, כאילו יהיה במינימום. כן. הוא יהיה שווה מינוס 15. אם אני אריץ, הופה, בוא נראה מה קיבלנו. אוקיי, אז אני לא יודע מה קרה. אולי עשיתי איזה קצר במעגל. בוא ניקח את המספריים, אני נמחק מה שצריך. עשיתי קצר במעגל, כן. אוקיי. בוא נעשה את זה עוד פעם. את זה אני אחבר למינוס, חיברח למינוס. וזה אני אחבר לפה. ובוא נריץ, נראה שהכל תקין. איפה, ובוא נעשה כאן גם V-in, נראה את ה-V-in. נמחק לי ה-V-in, אז אתם רואים, אז אני לא יודע עכשיו מה זה ה-V-in. אני מניח שזה זה. יצא לי טוב. אוקיי. להעתיק את זה גם? כן. עוד פעם מעתיקים, עושים על פרינט סקרין ליד F12. זה כבר המעגל השלישי שאנחנו עושים בתוכנה הזאת. דרך אגב, גם ב-AWB עשיתי איתכם 3, נכון? עשיתי איתכם 4 חלקים. ב-AWB, כמה פעם, מה עשיתי איתכם? כאילו 2. כן, עשינו 2. מה עשיתי? רק החלפתי בין האדמות, או שבין 0 לבין מקור מתח? שנייה. יש לך את הקובץ וורד? כן. אז תעשה שיתוף מסך. החלפת ביניהם כמו שעשית עכשיו. אוקיי, לא נתת לכם... כאילו, זה מנוגדד. כן. חסר. כן. תמיר, אני החלפתי ועכשיו אין לי... אני עושה רן ואין לי כלום למעלה. מסך לבן. לי יש מסך שחור דווקא, בגרף הזה. תעשה שיתוף מסך. תעמוד על העכבר, על החלק על הלבן למעלה, תעשה את טרייס. את טרייס, תוסיף V-out, תלחץ על V-out, ותעשה אוקיי. אוקיי, אתה גם עשית קצר, אתה רואה שיש לך כאן קצר? תסתכל בין... קח את המספריים מלמעלה. כן, תמחק פה, תמחק את אחד מהחוטים, לא משנה, תמחק את החוטים, נו, גם עוד אחד, גם את התחתון, יופי, זה מספיק. קח את העיפרון, אני עם העיפרון.
לחבר... כן, תחבר את הפלוס לאדמה. יופי. עכשיו תחבר את המינוס. עכשיו עם העכבר, תרד למטה. יופי. לפה. זהו, עכשיו תריץ, תעשה הרצה. יופי, רק חסר לך את ה-VE. מכה סימני, את רייז. היה לי אותו מקודם. זה, ה-001. הרביעי לא זה. נלחץ לי בטעות. יופי. אתה רואה, זה בדיוק הפוך. כן. יופי. אז אנחנו נפסיק כרגע, כי עשינו 3 מעגלים. אתם עכשיו, ליד כל מעגל, אתם צריכים להסביר איך הוא עובד, ולהוסיף את התמונה. אוקיי? אז מעגל. ראינו את המעגל הזה, הסברנו, תמונה. רגע, אתה לא בשיתוף. כן, אנחנו לא בשיתוף. אנחנו בשיתוף? אוקיי, כי... אוקיי, אז בעצם הדוח שלכם, החלק השני שאנחנו עושים את זה על ה-LT-Spice, אמור להיות בנינו את המעגל, הסבר, תמונה. בנינו את המעגל הבא, תמונה של המעגל. אוקיי? תמונה של המעגל אמורה להיות פה. עשינו את המעגל, במקום להכניס אדמה, כאן אתם עושים תמונה של המעגל, זה ההסבר, הסבר המעגל. וכאן תמונה של סימולציה. זה בדיוק מה שעשיתי איתכם פה. זו התמונה של הסימולציה. זה הסבר המעגל. וזה בנינו את המעגל הבא. אוקיי? ככה צריך להיות 3 פעמים, כי בנינו 3 מעגלים. אוקיי? המעגל האחרון שבנינו לדוגמה, בנינו את המעגל הבא. הולך ל-LT-Spice, לוחץ על פרינט, הולך פה לתוכנה, סלקט. אתם רגילים לדברים אחרים, תעשו את מה שאתם רגילים. איפה זה פה? בנינו את המעגל הבא. הסבר על המעגל. שימו לב שעכשיו כיווני הרגליים מחוברות הפוך, ואחר כך תמונה של הסימולציה. בסדר? ברור? עכשיו, זה אמור להיות לכם יחד עם ה-Word, יחד עם ה-EWB שעשינו לפני שבוע. צריך תמונה גם של המעגל וגם של הגריד? של ה... כאילו... סימולציה, של כן, הגריד. פה. של הסימולציה. נפסיק להיום, זה ברור מה שאני מבקש? כן, רק אם אתה יכול לעזור לי עם הטסט, יש לי רק בעיה לראות את הגרף. אפשר לשתף? כן, לשתף. עכשיו צריך להגיש את זה גם? אני לא, זה לא נתן לי, כאילו לא נתת לי לשתף. גיא, לגיא רוזנברגר. תשאיר את המיקרופון שלך פתוח, גיא. הנה. אוקיי, תשתף. LT-Spice. כן. run test, נכון? כן. תראה לי את זה. אורליין, רגע, V3, V0, מה זה V3? לא רשמת ערך ל-V3. אוקיי, אז אני אעשה את זה. כמה זה? 5 וולט? לא, תלחץ על Advanced, אתה רואה שיש לך Advanced? אתה הופך אותו לסינוס. כן. כן? עכשיו תבחר סינוס, יופי, תבחר כאן, איפה זה העכבר שלך? סינוס. יופי, DC offset 0, אמפליטודה 10 וולט, תדר 100 הרץ,
לא, בלי אוויר, רק 10, אתה רק עושה מספר. אוקיי. תדר 100, ומספר מחזורים, תרשום 4. בלי כל הדברים. למטה, לא, אוקיי, number of cycle, הכי תחתון. number of cycles, כן, הנה. תרשום 4. ופה, להוריד את זה? כן, זה להוריד. תמיר, סיימנו בינתיים? רגע, דקה. תעשה אוקיי. ותלחץ על הבן אדם שרץ. לא עשית סוג של סימולציה. אז חכה רגע. את רייסס? כן, את רייס. תבחר את וין. תעשה אוקיי. תבחר עוד פעם את רייס. תבחר את וי-אוט. יופי, הכל בסדר. דקה רגע. אני רגע יוצא מהשיתוף מסך. אני רוצה לעבור על הרשימת שמות שלכם. סבבה. עוד מישהו הגיע? אז אוקיי. אז בואו נראה. אלבז ברסאי לא נמצא, חסר. גולן שלומי חסר. טוויטר אורי לא פה. נאור חסר. רוני חסר. איזה אנטון חסר. אוקיי, ברור לכם מה אתם צריכים לעשות? אתם שולחים את הקובץ וורד עם שני החלקים, אני ארשום לכם פה עשינו משווה EWB. פה עשינו משווה. ואם שזה משווה כבר ב-EWB, צריך גם את אלטיספייס? כן. טוב. אוקיי, רשמתי לכם מה עשיתי איתכם. אתם מבינים את החומר של שמידי טריגר? כן. כן. כאילו, שמידית למדנו. יופי, אתם מבינים את החומר אבל שאלתי? כן. בסדר, אז שבוע הבא עושה שאתכם... לא יהיה איזה חומר. שמידי טריגר. השבוע הבא עושה שאתכם שמידי טריגר, עושה אתכם מסוף שלילי, מגבר הופך, מגבר לא הופך. סבבה. אז זהו, אתם משוחררים. לשלוח לך היום את העבודה. ביי, התראות. תמיר, למתי לשלוח לך את העבודה? עד היום בערב. סבבה. רגע, אבל היום זה... מה? אתה תספיק לעלות את הסרטון עד היום? במקרה שנצטרך ונתקרב? אז קחו לכם עוד יום-יומיים, בסדר? אם תספיקו. כן, אוקיי. אוקיי. עוד שאלות? הכל ברור, מובן? אוקיי. כן, אני חושב. מקווה שהקרב שלי יהיה מאוד תחבור. טוב. טוב, אוקיי. אז ביי חבר'ה, להתראות, נתראה שבוע. ביי.